תגיד, מה אתה עושה? אני פה, כן, ממחלקת חיבוק העצים בעירייה. כן. גילינו שאם אתה מחבק את העץ, כן, על בסיס קבוע, בשעות היום, כן, בלי לסמר את האוזן, כן, גילינו שזה נותן, קודם כל, אופטימיות לעצמך, כן, ויותר מזה, לעץ. ואיך זה עובד בדיוק? איך זה משפיע עליהם? זה תלוי במיקרואורגניזמים שהגוף האנושי מעביר לעץ. וזה גם בסירקולציה הפיזיקלית, שתוך כדי האופטימיות של הבן אדם, אתה נותן לו אופטימיות משלך, תוך כדי חיבוק, בכל רגע ורגע, באותו תהליך, המצב רוח של העץ גדל. וזה בדוק. וכל אחד יכול להשפיע ככה על העץ? אז זהו שלא. לא. אם הבן אדם, כן, יש לו מחשבות שליליות, לא חיוביות, משום לא יודע מה, זה יכול להשפיע ממש לקטסטרופלית על העץ. הבן אדם צריך להיות ממש אופטימי ברגע הזה. ואיך אתה יודע אם אתה מספיק שמח ואופטימי? בשביל זה יש את האופטימיזון. כן. וזה? או בשמו בעברי M3-3, כמובן, אחרי שהאקדמיה בחרה לו שם, זה חדש, כן? שהוא בעצם, הנה בוא תראה, בודק את האופטימיות שלי, כן? הנה היום, בדקתי את עצמי על הבוקר, אחרי צום, מצאתי שרמת האופטימיות הייתה 90% מהמאה אפשרי, וזה טוב מאוד לעץ החביב. גם אני יכול לחבק עץ ולעזור לו? תלוי, כן? צריכים לבדוק אותך באופטימיזון. זה לא ייקח הרבה זמן, זה דקה, 2. אתה מוכן להיבדק? מוכן, תבדוק. זה לא יכאב, זה... טוב, התוצאה שלך פה מראה 50%, נו באמת. אתה עושה צחוק, בחור. זה תוצאה ממש בלתי סבירה ובכלל לא אפשרית. אתה בטח חושב מחשבות שליליות, נכון? על מה אתה חושב? באמת חשבתי על המינוס בבנק. מה אני צריך לעשות בשביל לשפר את התוצאה? לחשוב אופטימית, שאני יכול לרוץ בפארק והיום יפה, והכל סבבה, וסבבה לי, וסבבה לעץ. די עם הדרך השלילית, בוא נראה אותך, בוא תחשוב על זה רגע. תחשוב רגע, תנסה. בוא נבדוק אותך עכשיו, מה היה קודם, ובוא נראה מה עכשיו, כן? הנה אתה רואה עכשיו 80%, השתפרה תוצאה פלאים, אתה רואה? עכשיו מה שנותר זה בוא קרב לעץ, תן לו חיבוק. ועכשיו תגיד לו, אתה עץ יפה, אתה עץ חכם, אתה עץ מושלם. מביא הרבה צל וחמצן, אתה עץ מיוחד במינו. בונה, נתקע לי החיבוק, בונה. תמשיך ככה, כן, שאפתי, אני עבדתי עליך, אני שאפתי את כל האנרגיה החיובית ממך ומן העץ. אחרי שנים שלא הצלחתי לרוץ בפארק, אני סוף סוף הולך לעשות את זה בעזרתך ובעזרת העץ. נתקע לי החיבוק, בוא הנה. נתקעתי עם החיבוק פה. ותהנו, תעשו חיים חבר'ה. אופטימיזון, הנה. MP3-3. See you.